אנחנו מדברים עכשיו על חודש ניסן. חודש ניסן, וניסן נגאלו כביכול בעבר, ובניסן יגאלו. אז תדעו שהגלות שיצאנו ממנה היא באופן חלקי גלות הנפש. זאת אומרת, או חלק מהנפש. הגלות שאנחנו צריכים לצאת ממנה היא בעצם הגלות של היום, של מצרים של היום, זה גלות אחרת לגמרי, זה גלות הגוף והנשמה. זאת אומרת, הגוף והנשמה צריכים לצאת ממצרים של היום. זאת אומרת, ובזה לא יצא. וכדאי מאוד שנפנים ונבין שיש פה עוד גאולה, כי הרי כתוב בפירוש שבניסן יגאלו ובניסן יגאלו. העניין הגלום הוא העוצמתי שנמצא בגלל שאתה חייב להבין שאתה קודם כל איש שונה, את אישה שונה מכל העולם. זאת אומרת, אתה כאן וכל העולם, כולל התשקורת, היא מעבר לצד השני. מה זה אומר שהיא מעבר? אתה צריך להבין קודם כל שאתה הוא זה שמעבר לכן קראו לך עברי או עברייה. והעברי או העברייה שלך היא קודם כל נמצאת בזה שאתה מעבר. מעבר לכל המוסכמות החברתיות, מעבר לכל התשקורת. לך היה ספר תורה, תורה מלשון הוראה. ההוראה בעצם מדריכה אותך ואותך איך להבין קודם כל את המציאות בה אתה חי. ודבר שני, אתה צריך גם להבין את כל המערכת שסובבת אותך, ולהבין ששיקרו אותך מקצה לקצה מרגע שהגעת, הגחת לאוויר העולם. שיקרו את עוריך, שיקרו את סבא וסבתא שלך, וכל המציאות שאתה נמצא בה, זאת אומרת, כולל מה שאתה לא חושב שאתה יודע, הוא שקר ברובו מוחלט. עכשיו, הדבר היחידי שהוא לא שקר, הוא תורת ישראל, כי בתורה לא ניתן לגוע. ומכיוון שאת התורה היא נמצאת בכמה רבדים של פי רשת הלד וסמך שזה הסוד, הסוד הוא בעצם נותן לך נגיעה בכל הפרדס הזה, והוא אומר לך, זאת אומרת, בלי ידיעת הצד הרוחני של התורה, לא הייתי יכול להגיע ולנסות או לפרש או להציל את הדברים הרגילים שאנחנו חיים בהם. והדברים הרגילים שאנחנו חיים בהם, עומד מולכם אדם שהוא לא סתם רבי, זאת אומרת, עומד מולכם אדם שהוא בתוך מסכת חייו עבר כמעט כל דבר שנמצא פה במדידה. זאת אומרת, צרו המסקנות שיכולתי לבוא ולהפיץ או לדבר בה, או לגוע בה, או לפרש אותה, או אפילו לידע אותה, היא באה מתוך ניסיון, ולא ניסיון של קריאה, אלא היא לימוד מתוך השטח עצמו. זאת אומרת, כשאני לוקח היום את המסכת חיים של חיים עיקר, אני אומר לכם בוודאות שאותה מסכת, בתוך הרצף של האירועים המתגלגלים בימי חיי מילדות או מקטנות או מינקות ועד הרגע הזה היא לא דומה לאף אחד. ואין פה, זאת אומרת אם יש אנשים שיהיו או ינסו רק להבין, הם צריכים להבין שזה מסלול חיים של אלפי אנשים, אני לא צוחק, כאילו כשאתה רואה את זה ולוקח את זה, ורוב העשייה הייתה תמיד במוקדים שהגיעו לכל המנידה הזאת בסופו של דבר. זאת אומרת, אם בן אדם יצא להיות עם אחד שמחזיק את מפתח הגאולה, כמו החלבן הקדוש, זאת אומרת, הוא בשיא. אם בן אדם יצא לו לשים ראש ממשלה, להעיף את הביוב מהכיסא שלו ולשים את אריאל שרון, זאת אומרת, זה אומר שהבן אדם הזה עשה דברים בימי חייו, או, זאת אומרת, או הנגישות שלו, הדברים שלו, בתוך כל מה שקורה. עבדתי במשרד הביטחון 20 שנה, עבדנו עם כל הדרגים והדרגים הגבוהים. אני מכיר, אני ערכתי המון הפקות שהן לימודיות, זאת אומרת, חקרנו איך היטלר על השלטון, חקרנו כל כך הרבה תחקירים.